שלום וערב טוב לכם. סיכום חדשות היום של הציבור החרדי. נפתח תחילה עם עדכון מן השעות האחרונות. לאחר 50 ימי לחימה שגבו את חייהם של אזרחים ולוחמים רבים, החמאס והרשות הפלסטינאית הודיעו כי הושגו הבנות בין ישראל לפלסטינים. ישראל גם היא קיבלה את ההסכם. תנאי ההסכם שהציעה מצרים כוללים פתיחת המעברים וסיוע הומניטרי. בעוד חודש צפוי להתחדש המשא ומתן על שאר דרישות שני הצדדים. דקות ספורות לפני ההכרזה הרשמית, נפילה באזור אשכול גרמה למותו של אזרח ישראלי אחד ולפציעתם של שלושה נוספים באופן קשה. גם ביומו ה-50 של מבצע צוק איתן, הירי מרצועת עזה נמשך ביתר שאת. בשעה שישראל וחמאס דנות באפשרות להפסקת אש, שיגרו הבוקר הפלסטינים מתח רקטות כבד לעבר שטח ישראל. באשקלון נגרם נזק כבד לדירת מגורים כתוצאה מפגיעה ישירה של רקטה. באותה עת שהו בני המשפחה בממד. ילד בן 8 שנחתך בפניו משבר זכוכית פונה על ידי מד"א לבית החולים ברזילי. במקביל, הצליחה סוללת כיפת ברזל ליירט רקטה בשמי תל אביב. חיל האוויר הפציץ והרס הלילה את אחד המגדלים הגבוהים ביותר בעזה. על פי דיווחים פלסטינים, בהפצצה נפצעו למעלה מ-20 בני אדם. בבניין הגדול המכונה גם המתחם האיטלקי, שכנו משרדים של משרד השיכון הפלסטיני, כמו גם דירות מגורים ומרכז קניות. בצהל לא הגיבו לדיווח אודות ההפצצה. טרם תקיפת המגדל הגבוה שהכלס כ-70 משפחות, הופעל נועל הקש בגג. במסגרת הנועל נורו שני טילי עזרה קטנים באמצעות כלי טייס של חיל האוויר על גג הבניין. מטרת הנועל היא להניס את יושבי המקום ולהודיע להם כי הבניין עומד להיות מותקף. בנימין נתניהו מתרסק בסקרים. על פי סקר שנערך עבור חדשות 2, עולה כי בארבעת הימים האחרונים חלה ירידה דרמטית בשיעור התמיכה הציבורית בראש הממשלה. רק 38% מהישראלים מרוצים מתפקודו של בנימין נתניהו, לעומת 50% שאינם מרוצים. זאת לעומת שיעור התמיכה בנתניהו, שעמד לפני 4 ימים על 55%. גם גואטמלה מגרשת את לב טהור. מועצת העיר של סן חואן, ללגואן, גואטמלה, החליטה לגרש מהעיר את אנשי לב טהור שהשתכנו יחד עם קהילה תורת חסד הקיימת במקום. במועצה הוחלט כי הקהילה מהווה סכנה לציבור המקומי ועליה לעזוב את העיר עד יום שישי שעבר. כזכור, לפני מספר חודשים נמלטו חברי הקאט מקווי בקנדה לאחר שהוגשו נגדם אישומים חמורים על התעללות בילדים ורשויות הרווחה דרשו להוציא את הילדים מחזקת הוריהם. מוקדם יותר החודש התלוננו כמה מחברי הקהילה על התנכלויות מטעם אנשי העירייה ותושבים מקומיים, אלבנות מילוליים, התנכלויות לקווי חשמל והמים ואפילו התקפות פיזיות. תושבי הכפר גם דרשו מהעירייה לגרש את התושבים היהודים מהכפר, למרות שהיהודים לא עברו על שום חוק. העירייה, כך מדווח, יצרה רשימה של יהודים, דבר שגרר מחאה בינלאומית. בינתיים הודיעו מנהיגי הקהילה היהודית בגואטמלה כי לב טהור ותורת חסד הן כתות לכל דבר ולא מייצגות את היהדות בשום צורה. התעלומה גוברת. זה 3 ימים שמשטרת ישראל וגופי ההצלה החרדים מחפשים אחר הבחור הנהדר, אהרון סופר, ועדיין אין קצה חוט בפרשה. תלמיד הישיבה, בן 23 מירושלים, נראה לאחרונה בוודאות ביום שישי ביער ירושלים. שם טייל עם חברו בטרם נעלם. לפי אחת העדויות, לן הבחור בליל שבת בישיבת דרך השם בארנוף, ובבוקר נעלם. בהמשך השבת הגיעו לישיבה שוטרים ומתנדבים שהציקו בפני הבחורים את תמונת הנהדר, והבחורים סיפרו כי סופר ישן בחדר בישיבה בלילה האחרון. יצוין כי המשטרה בדקה את העדות ומצאה אותה אמינה. מאז ליל שבת נערכו חיפושים נרחבים על ידי המשטרה, עשרות מתנדבי זקה ואחרים, באזור בו טייל, כאשר במקביל גם הופעלה כריזה בשכונות החרדיות. סופר אינו יליד ארצות הברית, בריא בנפשו, הלומד בישיבת הרב הגאון צבי קפלן. הורי הנהדר עלו על טיסה לישראל מוצאי השבת האחרונה, על מנת להיות קרובים יותר למוקד ההתרחשות. המשפחה מכחישה בתוקף את השמועה, כי הציע סכום כסף כלשהו עבור מידע חדש, ומבהירה כי כל הצעה, אם ישנה כזו, היא מטעמם של גורמים פרטיים. אנו אופטימיים, אומר בן משפחה, אנו רוצים להאמין כי הפרשה תסתיים בטוב. נכון, אנו ריאליים ונמצאים בקשר רציף עם הגורמים הרשמיים שאומרים לנו כי קיים חשש לחייו, אבל אנו מתפללים שזה לא יהיה נכון והארון יימצא בריא ושלם.
אברך מאחוזת ברכפלד במודיעין אלית נכלא אתמול בכלא 6 לאחר שלא התייצב. הוא העבר לבקום, נשפט ונכלא לשישה ימים. האברך, דוד בר בן ה-20, אינו קשור לפלג הירושלמי, ניסה לפני שנה ובשל כך לא התייחס לזימונים שנשלחו לביתו מלשכת הגיוס. משפחתו של האברך אומרים לבחדרי חרדים, אנו מקווים שהעסקנים יגלו רגישות גם כלפי דוד ויעשו כל דרך לשחררו באופן סופי מהצבא. יצוין שבכלא 6 עדיין עצור תלמיד ישיבת אורחות דוד אליהו כהן שסירב להתחייל והפגנות סוערות הקורות לשחרורו נערכו בימים האחרונים, כמו גם משמרות מחאה ליד כלא 6. עם פתיחת זמן אלול, בישיבת סלונים הוכרז היום על ידי בן האדמו"ר וראש הישיבה, הגאון רבי שמואל ברזובסקי, שעל תלמידי הישיבה לא להתייצב לצו ראשון. בכך מצטרף האדמו"ר מסלונים לאדמו"ר מוויז'ניץ והגאון רבי שמואל אוירבך, האוסרים את ההתייצבות. ראש הישיבה הסביר כי ההוראה היא בשם אביו האדמו"ר, וזאת משום שכיום על התלמידים להגיע לבדם ללשכת הגיוס, ויש בחורים חלשי אופי שלא יעמדו בפיתוי ואין להתייצב לצו ראשון. כך גם על האברכים להתייצב כדי לקבל פטור. גולשים ברשת החברתית מפעילים לחץ על כוכב הכדורגל העולמי ליאו מסי, כדי שיגנה את רצח הילד הישראלי דניאל טרגרמן בן ה-4, שהיה מעריץ של מסי ונהרג מרקטת חמאס ביום שישי. רק לפני שבועיים, ליאו מסי, שמשחק בנבחרת ארגנטינה ובקבוצת ברצלונה, שמומנת על ידי ממשלת קטר, הספונסרית הגדולה של חמאס, הביע צער על מותם של ילדים פלסטינים בעזה. כעת, האם יביע צער גם על מותו של ילד ישראלי? עד כה, מספר ישראלים ניסו לתייג את הכוכב עם תמונת הילד, אך מסי דחה כל ניסיון כזה. עד כאן דברינו לערב. נשוב עם מהדורה נוספת עם ירצה השם ביום חמישי. מחר נשדר כתבת מגזין מרתקת. ממתי הוסרו תמונות אנשים מהעיתונות החרדית? בוודאי תופתעו לשמוע שפעם זה היה אחרת. עד אז, שיהיה לנו ערב טוב וחודש טוב ובשורות טובות.